רוטרי אילת, הסמל ככה בכיכר המרכזית, ורוטרי זה מקום שנמצא אצלך יוסי בדש עמוק בלב, לא? אכן, אני כבר 7 שנים במועדון רוטרי. מה עושים ברוטרי? רוטרי, אנחנו מתוך ארגון בינלאומי שקיים למעלה מ-110 שנים. אילת היא חלק מכל המועדונים בעולם, אנחנו קיימים למעלה מ-60 שנה, ויצא לי להיבחר להיות נשיא המועדון בשנה הזאת. חברים במועדון בחרו בי לפני כשנה על מנת לשמש כנשיא המועדון. הפעילות במועדון היא לטובת הקהילה באילת. כל מה שאנחנו עושים זה לטובת הקהילה. מתחילים עם קבלת המשרה הנשיאות ביולי, אנחנו מתחילים בתפקידים שמובילים אותנו בעשייה. חוץ מאשר התרומה האישית שלנו, אנחנו גם עושים למען הקהילה. אנחנו יוצרים קשר עם כל הצרכים, מי שמגיע עם צורך מסוים. לדוגמה, אנחנו מתחילים את השנה עם חנוכת תיקים לתלמידים נזקקים. מיד אחר כך יש לנו פרויקט של תלמידים שנוסעים לפולין, הם מקבלים מאיתנו יומן מסע שהם ממלאים אותו. נכנסים לאזור של החגים, חלוקת מנות, ביקור אצל אנשים לקראת החגים, וכן ככה כל השנה אנחנו בעצם נמצאים. פרויקטים של בריאות, כשאנחנו עושים בדיקות דם ולחץ לאנשים, מעלים את המודעות לנושא הזה שיבדקו את עצמם. עשינו את זה בשילוב איחוד הצלה פה של הארגון הזה באילת, והכל בהתנדבות, נכון? הכל זה בהתנדבות, פשוט כולנו. למען קהילת תושבי העיר אילת כאן עם רוטרי. אנחנו מקבלים פנייה מבית רפאל, שבית תמחוי שעוזר לאנשים, מיד אנחנו נרתמים גם בעשייה, בעשרות. כאן אנחנו בעצם לטובת, אם יש טלפון, אומרים יוסי אני צריך מלגה לאיזה חייל, אנחנו עושים ישיבה, בוחרים את ההחלטה למתי וכמה. אני נמנע מפרטים. באים אליי פתאום קבוצת חיילים, הגיעה לאיזה מוצב פה במקרה, כל הדברים שלהם נמצאים בצפון, אין להם משחות שיניים, מברשות, חולות גבוהה. אנחנו קוראים בקריאה אחת לכל החברים ברוטרי, בקבוצה. אתה פתאום רואה התנדבות עצומה של בוא תיקח מני, בוא תביא, אני אתן לך. מביאים את זה לאחראית פה שהיא היוזמת, היא מקבלת את זה מאיתנו. זה פשוט מדהים, קריאה אחת ואתה מקבל פה עזרה מחברי המועדון. יש לנו פה קרוב ל-34 חברים כיום. אנחנו גברים, נשים, צעירים, אנשים מבוגרים. אנשים שאיכפת להם, פשוט אנשים שאיכפת כולם להם. כולם אחד אכפת להם. נמצאים רק למטרת הנתינה. יוסי בדש, לעונג, תודה רבה.